דף כ"א, מתחילים בעזרת השם, שמונה שורות מלמעלה, אמר רב יהודה, אדם אכל, סעודה, נהנה, יש לו מצווה מהתורה, ואכלת, ושבעת, וברכת, תברך את השם אלוקיך, מי נתן לך את כל הטובות האלה? הקדוש ברוך הוא. תברך, תשבח אותו, ועוד תרוויח, תקיים מצוות עשה מהתורה. איזה עולם. גם ליהנות, וגם כשאתה רוצה, רוצה כבר לברך את הקדוש ברוך הוא על זה שנהנית, או תקבל שכר גם על הברכה שברכת. ושכר? אפשר לתאר לעצמנו שהשכר על הברכה הוא עוד יותר גדול מהאוכל. גם כשאדם עוסק בתורה, אתה עוסק בתורת השם, יש מצווה לברך ברכות התורה. לפי דעת הרמב"ן, המצווה לברך ברכות התורה לפני הלימוד זה מצוות עשה מהתורה. והוא כותב לשון ממש נפלאה, לשון ממש מתוקה, שנותנת לנו קצת להבין, באמת, יש לנו תורה, צריך לדעת להעריך את זה. הוא כותב את הלשון הזאת. שנצטווינו להודות לשמו יתברך בכל עת שנקרא בתורה. להודות להשם. כל פעם, כל יום שאנחנו באים לעסוק בתורה. מה יש להודות לקדוש ברוך הוא? יש כאלה יגידו, שיגיד תודה שאנחנו לומדים בכלל. מה שיגיד תודה? אתה תגיד תודה. על מה? על הטובה הגדולה שעשה לנו. בתיתו תורתו אלינו. קודם כל התורה הייתה אצל הקדוש ברוך הוא, המלאכים, מלאכי השרת. הם יודעים להעריך מה זה התורה, הם אמרו לו, עזוב, תשאיר את זה אצלך, הגמרא בשבת מספרת. אשר תנה אותך על השמיים, מה אתה נותן את זה לבני האדם? מה אנוש כי תזכרנו? קודם כל, תודה רבה לקדוש ברוך הוא שנתן לנו את התורה שלו, שהיא יקרה בעיניו. וחוץ מזה, הודיענו המעשים הרצויים לפניו, שבהם ננחל חיי העולם הבא. אנחנו יכולים להבין, חיי העולם הבא? איזה עושר, איזה זכות, איך נזכה לחיי העולם הבא? על ידי התורה, על ידי שנדע איך להתנהג, ועצם הלימוד, בזה גם ננחל חיי העולם הבא. מסיים הרמב"ן, וכאשר נצטווינו בברכה אחר כל אכילה, נצטווינו בזו. זאת אומרת, יש ברכה על אכילה, ויש ברכה על ברכות התורה, וזה מאוד מעניין, ש... Hey, hey. ברכת המזון על אוכל, מהתורה מברכים אחרי האוכל. ברכת המזון זה מהתורה. הברכה שמברכים לפני המוציא לחם מן הארץ, או שאר הברכות, זה מדרבנן. מהתורה זה ברכת המזון שמברכים אחרי האוכל. בברכות התורה, מה מברכים? אחרי שלומדים תורה? לא. בברכות התורה מברכים לפני שלומדים תורה. למה באמת? אמר רב יהודה, לומדים את זה מפסוקים. מניין לברכת המזון... לאחרי אמינת תורה, מאיפה אנחנו יודעים שברכת המזון מברכים דווקא אחרי האוכל? שנאמר, קודם כל, ואכלת ושבעת, אחר כך וברכת. כשאתה שבע תברך. מניין לברכת התורה לפניה מן התורה? מאיפה אנחנו יודעים שברכת התורה מברכים לפני שלומדים מהתורה? שנאמר, אומר משה רבינו לעם ישראל, כי שם השם מקרא. עוד מעט אני הולך ללמוד, להגיד לכם דברי תורה. אז לכן אני רוצה לברך את הקדוש ברוך הוא. שם השם אקרא, אני רוצה לברך את הקדוש ברוך הוא ברכת התורה. אני מבקש ממכם, כשאני אברך ברכת התורה, אתם הבו גודל אלוקינו, אתם תגידו אמן. רואים מפה, לפני שירת האזינו, פרשת האזינו, אומר משה רבנו, בואו נברך ברכת התורה ותענו אמן. טוב, אז יש ברכה. על האוכל, שזה מברכים אחרי האוכל, ויש ברכה על התורה, שזה מברכים לפני שלומדים תורה. רבי יוחנן מנסה לומר שיצטרכו לברך ברכות התורה גם אחרי הלימוד. אנחנו היום לא מברכים אחרי הלימוד ברכה. יש כאלה שרוצים לפרש את הכוונה על קריאת התורה, שמברכים לפני קריאת התורה ואחרי קריאת התורה. אבל הרבה דוחים את זה, כי כל קריאת התורה בעצמה זה לא מהתורה. זה תקנה של עזרא סופר וכולי, אבל... לא, לא ייתכן שהברכה שלה אחר כך היא תהיה מהתורה, אם עצם התקנה של קריאת התורה זה, רק, זה, זה לא מהתורה. טוב, בכל אופן, בסופו של דבר הקל וחומר הזה לא מתקבל, אז אין בזה משמעות, אבל על כל פנים רבי יוחנן מנסה ללמוד קל וחומר. אז הוא אומר, למדנו ברכת התורה לאחריה, זה שצריך לברך ברכת התורה אח... אני רוצה ללמוד קל וחומר שיצטרכו לברך בברכת התורה גם אחרי הלימוד, מאיפה נלמד את זה? מן ברכת המזון מקל וחומר. כמו שברכת המזון מברכים אחרי זה, ככה גם על תורה נברך גם אחרי זה. ואותו דבר הוא ברכת המזון, אני רוצה ללמוד שיצטרכו לברך לפניה, מן ברכת התורה מקל וחומר. כמו שבתורה מברכים לפני שלומדים, ככה גם על האוכל נלמד מקל וחומר שיצטרכו לברך לפני שאוכלים. מה יהיה קל וחומר? פשוט מאוד, ברכת התורה לאחריה נלמד מברכת המזון מקל וחומר. איך נלמד שברכת התורה נצטרך לברך גם אחר כך מקל וחומר מברכת המזון? ומה המזון שאין טעון לפניו, לא צריך לברך מהתורה לפני שאוכלים. בכל זאת, טעון לאחריו. צריך לברך אחרי שאוכלים, אחרי שאכלת ושבעת, התורה דורשת ממך וברכת. אבל תורה שכתוב מפורש בתורה שהיא טעונה הברכה לפניה, כמו שכתוב כי שם השם מקרא, בגלל שאני עכשיו הולך ללמוד תורה, לכן אני הולך לקרוא בשם השם ולברך את הקדוש ברוך הוא, אבו גודל אלוקינו, לכן טענו אתם אמן, אינו דין שטעונה לאחריה, אז בוודאי שצריך לברך לאחריה. זאת אומרת, אם מזון לא מפורש בתורה שצריך לברך לפני כן, בכל זאת אחרי זה מברכים, אז בתורה שכן מברכים לפני כן ודאי שיברכו גם אחרי זה. אותו דבר ברכת המזון, אותו קל וחומר רק הפוך. או ברכת המזון לפניה, מן ברכת התורה מקל וחומר. ומה התורה? שאין תאונה לאחריה. לא כתוב בתורה שצריך לברך אחרי שלומדים. בכל זאת התורה אומרת שהיא טעונה ברכה לפניה, צריך לברך לפני שלומדים. אז מזון שכתוב במפורש שהוא טעון ברכה לאחריו. שצריך לברך אחרי שאוכלים, אינו דין שיהיה טעון לפניו, כל שכן שתצטרכו לברך לפניו, זאת אומרת. מה בתורה שלא לא מברכים, אחרי שלומדים תורה, לא כתוב מפורש בתורה שצריך לברך אחרי שלומדים תורה, בכל זאת התורה אומרת שלפני כן כן צריך, אז בבריקת המזון שכן כתוב שצריך לברך אחרי שאוכלים, כל שכן שצריכו לברך לפני שאוכלים. אבל הגמרא דוחה את הכל וחומר הזה של רבי יוחנן. איכא למפרח, גם את הכל וחומר לברכת המזון לפני האוכל וגם את הכל וחומר לתורה אחרי שלומדים תורה. למה? מה למזון, אתה יודע למה הוא צריך לברך אחר כך? שכן נהנה. הוא נהנה מזה שהוא אכל. ולכן הוא מברך אחר כך על מה שהוא אכל. אבל בתורה, הוא לא מברך על זה שהוא נהנה. לכן הוא לא צריך לברך אחר כך. אפשר להגיד דבר כזה? אדם לא נהנה מהתורה? בגלי טל בהקדמה כותב שהעונג, ההנאה והשמחה שיש לנו בלימוד התורה זה מכלל המצווה. ודאי שזה לא פוגם בלימוד התורה לשמה. זה ודאי לא נחשב שהבן אדם לא לומד תורה לשמה. יהודי שעוסק בתורה בצורה נכונה, ברוגע, בלי לחץ, ומחפש את הטעם המתוק שיש בתורה הקדושה, הוא לומד תורה בטהרה, הוא, הוא מכיר בערך של התורה, ובכלל הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא וערב נא השם אלוקינו את דברי תורתך בפינו, שאגב זה המצווה היחידה שאנחנו מתפללים בב, בברכה עצמה, שיהיה לנו טעם ומתיקות בלימוד התורה, אחרי הכל זה כדאי, כי אחרי שאדם לומד תורה עם הנאה, אז הוא לומד תורה באהבה, אז מהאהבה זה הרבה יותר מאשר מהירה. טוב, אבל בכל אופן, איך אתה אומר, ש... שאדם לא נהנה מן התורה? <laughs> יש יהודים שמאוכל הם אפילו לא זוכרים אם הם אכלו או לא אכלו, אבל תורה? מה זה, היא שונה יותר גדולה מזה? אז מפורש, מה פורש? ל... מה למזון שכן נהנה? אז אותו הגלי טל בעצמו נשאל, והוא מביא את זה בספר אחר שהוא חיבר בספר אבני נזר, באורחה עם סימן סמך. הוא מביא, ששאלו אותו, מה, הגמרא הרי מפורש אומרת שרק על אוכל אדם נהנה. אז כנראה שתורה זה לא ניתן להנה. אז ברור שמצוות לא, לא להיענות ניתנו. התורה, המצוות לא ניתנו בשביל ש, שאדם יהנה, אבל בפועל מציאות אדם נהנה מן התורה. אז הוא אומר שם ההבדל. הוא אומר, מה שכאן כתוב שכנהנה, הוא מתכוון הנעת מאב. שאדם שבע. אדם שלמד, אדם שאכל הוא שבע, לכן הוא מברך. מהתורה, מתי האדם צריך לברך ברכת המזון? רק כשהוא שבע. ואכלת ושבעת וברכת. מדרבנן אנחנו קיבלנו על עצמנו שגם אם אדם אכל כזית או כביצה, הוא כבר מברך ברכת המזון. אבל זה רק מדרבנן. מהתורה, ברכת המזון זה רק כשהוא שבע. לעומת זאת בתורה, בן אדם לא נהיה שבע. אז מה פה שהוא נהנה? זה לא נקרא שהוא נהנה. טוב, אפשר להוסיף על דבריו. של האבני נזר. תורה? אדרבה. תורה, כמה שאדם לומד תורה יותר, הוא עוד יש לו חשק ללמוד עוד יותר. אז הוא רק נהיה יותר רעב. אז אם כן, זה נקרא הנאה. ההנאה שמתכוונים פה זה הנאה שבן אדם שבע כבר, הוא כבר לא מסוגל לאכול יותר. הוא כבר שבע, גמרנו. אבל לעומת זאת, בדברי תורה, אדרבה, ככל שתלמד יותר ויותר ויותר בצורה נכונה, ובמסיעתא דשמיא שתקבל את הטעם בלימוד, ככה אתה תרצה ללמוד יותר, אתה לעולם לא תהיה שבע. אוהב תורה לא יסבע תורה. בסדר. בכל אופן, נחזור לשורות המתוקות של הגמרא. אז איקלה מפרח, זאת אומרת, אנחנו דוחים את שני הקל וחומר. קל וחומר הראשון לגבי, שאתה רוצה להגיד, שיצטרכו לברך ברכת התורה אחרי שלומדים בקל וחומר ברכת המזון, לא. ברכת המזון אחרי שאדם אכל, הוא נהנה, לכן הוא מברך ברכת המזון. לעומת זאת בתורה, לא. ומה, אז מה תגיד, קל וחומר, שבריקת המזון יצטרכו לברך לפני האוכל מקל וחומר מתורה? לא. מה לתורה, שכן התורה מביאה את האדם לחיי העולם הבא? לכן מברכים לפני כן. אבל בריקת המזון, המז, מה זה האוכל? חיי אישה. אדם אכל עכשיו, עוד, עוד כמה שעות הוא כבר רעב עוד הפעם. מה זה האוכל? וזה גם מביא אותו רק לעולם הזה. זה לאו בדווקא מביא אותו לעולם הבא. לכן... לא צריך לברך על זה לפניו. ועוד, קושייה נוספת על דבריו של רב יהודה, ובאמת נדחים דבריו לגמרי, כי המשנה אומרת, תנן, על המזון מברך בעל קרי. למדנו הרי בשיעור הקודם, שאדם שהוא בעל קרי, לפי הדעה של התנא של המשנה, הוא מברך לאחריו, הוא מברך אחרי שהוא אוכל, ואינו מברך לפניו, לפני שהוא אוכל הוא לא מברך. למה? אחרי שהוא אוכל הוא מברך, כי זה ברכת המזון של אחרי האוכל, זה מהתורה! אבל לפני שהוא אוכל, הבריקת, הברכה לפני האוכל, כנראה שזה לא מהתורה. <laughs> אם לומדים את זה בקל וחומר מברכת התורה, זה אמור כן להיות מהתורה, אז רואה מפה שלא לומדים את הקל וחומר הזה, ובאמת, לפני האוכל, זה שמברכים זה לא מהתורה, ולא לומדים את זה מהקל וחומר, טיובתא, באמת זה מוקשה לגמרי דבריו של רבי יוחנן. ולכן, באמת להלכה היום, על התורה מברכים רק לפני שלומדים תורה, ועל האוכל מברכים רק אחרי שאוכלים מהתורה, ומה שמברכים לפני כן, זה רק מדרבנן. בהמשך המסכת בדף מ"ח עמוד ב', הגמרא מביאה עוד קל וחומר, לומר שאדם לפני שהוא אוכל יהיה חייב לברך גם כן מהתורה. ויש דעה אחרת שם שעוד מביאה לזה מקור מפסוק, אבל הריטווה שם כותב שבכל זאת גם הקל וחומר נדחה. והפסוק זה רק אסמכתא, זה, זה תקנת דרבנן, רק הם מצאו לזה רמז מהפסוק. אבל אחרי כל הלימודים, יוצא שעל אוכל, מהתורה מברכים רק אחרי האוכל, וזה שמברכים לפני כן זה מדרבנן. אומרת הגמרא, אמר רב יהודה, אדם שהוא ספק, אם הוא קרא קריאת שמע, ספק אולי הוא לא קרא קריאת שמע. אינו חוזר וקורא. חידוש גדול. אבל אם הוא ספק אם הוא קרא קריאת שמע, רק יש לו ספק אם הוא אמר, יש לו ספק אם הוא קרא קריאת שמע, ואם הוא אמר אמת ויציב אחרי קריאת שמע, הוא מסתפק אם הוא בכלל אמר את הקריאת שמע ואת הברכה שלאחריה, או ספק לא אמר, אולי הוא לא קרא קריאת שמע ולכן הוא גם לא אמר אמת ויציב אחר כך. אז הדין הוא שעל קריאת שמע אמנם הוא לא יצטרך לקרוא עוד פעם, אבל חוזר ואומר אמת ויציב. מה הפעול של הדבר הזה? קריאת שמע לא צריך לחזור אם הוא מסתפק אם הוא אמר או לא, באמת ויציב כן? איך ייתכן? אז הגמרא מבארת ביאור שעוד יותר מקומם. קריאת שמע, כל החיוב שלה <laughs> זה רק מדרבנן. קריאת שמע, זה שצריך לקרוא בבוקר ובערב, כל החיוב זה רק מדרבנן. אמת ויציב, החיוב שלו דאורייתא. טוב, זה מובן. למה? כי מזכירים שם יציאת מצרים. שואלת הגמרא רגע, על מה אנחנו מדברים? קריאת שמע? מצווה מדרבנן? רבנן? מטיב רב יוסף. הפסוק אומר, ובשוחבך ובקומך. מה פירוש שאדם חייב, התורה אומרת, לקרוא קריאת שמע כשהוא הולך לישון, בשעה שהוא הולך לישון בערב, ובקומך כשהוא קם בבוקר, קריאת שמע ערבית ושחרית. אז הגמרא מנסה לדחות את הקושייה הזאת ועדיין להישאר עם זה שזה דרבנן. אמר לה לאביי, ההוא, זה שכתוב ודיברת בם אה, בשוכבך או בקומך, זה לא אומר שצריך לקרוא קריאת שמע, מה פתאום? בדברי תורה, קטיב. אדם צריך ללמוד בתורה בבוקר ובערב. אבל קריאת שמע זה מדרבנן. שואלת הגמרא, מה? נשארת אותך קושייה אחרת, תנן. המשנה אומרת, בעל קרי, מגיע הזמן קריאת שמע. אז בגלל שיש תקנת עזרה לא ללמוד תורה עם אטומת קרי, אנחנו נראה בהמשך שלהלכה אנחנו לא פוסקים ככה, אז euh, לכן הוא לא יכול לקרוא קריאת שמע, אז מה הוא יעשה? אומרת המשנה מהרהר בליבו, הוא לא אומר את המילים בפה. ולגבי ברכות קריאת שמע, אינו מברך, אפילו לא בהרהור. לא ברכות שלפניה, שלפני קריאת שמע, ולא את הברכה שלאחריה, לא ברכות של אחרי קריאת שמע, שחרית, ערבית. וכשמגיע לאכול, אז, ועל המזון שהוא אוכל, מברך לאחריו ברכת המזון בהרהור, ואינו מברך לפניו. לפני זה הוא לא צריך לברך בכלל. עכשיו, החלוקה פה מאוד ברורה. דברים שחייבים מהתורה, לפחות שיהיה הרהר. כמו למשל, אנחנו מדברים על קריאת שמע, חייב להרהר בליבו, כי זה חיוב כן מהתורה. מה עוד יש פה? ברכות של קריאת שמע זה הכל מדרבנן, לא מברך, אבל... על האוכל? אז אומנם הברכה שלפני כן זה דרבנן לא מברך, אפילו לא בהרהור, אבל הברכה שאחר כך היא מהתורה, לכן הוא מברך בהרהור. רגע, מה אתה רואה פה במשנה? שקריאת שמע זה מהתורה, לכן הוא מערער בליבו. ואי סלקא דתך, שאמת ויציב, החיוב שלה הוא דאורייתא. אז לברוך לאחריה? לברוך לאחריה, שיברך, לפחות בהרהור. ברכה של אחרי קריאת שמע, ברכת אמת ויציב. מה אתה אמרת? דין אחד אמרת שקריאת שמע דה רבנן, שזה מקומם בפני עצמו. דין שני אתה אומר לי שאמת ויציב זה עוד מהתורה. אז אם הברכה של אמת ויציב היא מהתורה, אז למה בעל קרי לפחות לא יהרהר בליבו את הברכה הזאת, כמו שהוא מהרהר בליבו את כל הדברים שהחיוב של האמירה שלהם הוא מהתורה? מתרצת הגמרא, מה איתם המברך? בשביל מה אתה רוצה שהוא... יברך בהרהור את הברכה של אמת ויציב. אם ישוב מציאת מצרים, שחייבים להזכיר למען תזכור את יום תצאיתך מארץ מצרים כל ימי חייך, האדכר קרלי בקריאת שמע. הרי אתה אומר שבעל קרי מערער בליבו את קריאת שמע, ובפרשה השלישית כתוב יציאת מצרים, אז הוא כבר הזכיר יציאת מצרים. אז לכן, לא צריך לערער בליבו אמת ויציב. כל, המה, כל מה שאמר רב יהודה, שברכת אמת ויעציב זה מהתורה, זה בגלל שיש שם יציאת מצרים, אבל ברגע שכבר קראת יציאת מצרים בקריאת שמע בפרשה שלישית, אתה לא צריך יותר לומר אמת ויעציב. שואלת הגמרא אז אם אתה אומר שקריאת שמע זה דרבנן ומת ויציב זה מהתורה לפי דברי רב יהודה אז אדרבא שלא יקרא בכלל קריאת שמע בליבו ונימה הא שיערר רק באמת ויציב שלפי דעתך זה מן התורה ולא נא, לבוא הא שלא יערר בכלל בקריאת שמע כי כל החיוב שלה לפי דבריך זה רק מדרבנן מתרצת הגמרא קריאת שמע עדיפה אם אתה שואל אותי מה לבחור בין קריאת שמע לבין אמת ויציב גם אם לפי דעתי אומר רב יהודה קריאת שמע זה מדרבנן, ויציב יש שם שמזכירת יציאת מצרים שזה מהתורה, אני מעדיף שהוא יערער בליבו קריאת שמע. למה? בגלל שיש שם שני דברים. דהית בטרתי, גם שמע ישראל, קבלת עול מלכות שמיים, זה דבר אחד. דבר שני, יש שם יציאת מצרים בפרשת ויאמר. לכן עדיף שיערער קריאת שמע. טוב, ורבי אלעזר אמר, הוא לא מסכים עם דבריו של רב יהודה, ספק קרא קריאת שמע. ספק לא קרה קריאת שמע? בוודאי שחוזר וקורא קריאת שמע. כי החיוב של מצוות קריאת שמע זה מהתורה. ואם יש לך ספק אם קיימת מצווה מהתורה או לא קיימת, ודאי שבשביל להיות בטוח, תגיד את זה עוד פעם. תקרא, ספק דאורייתא לחומרא, ספק דבר של מהתורה, מחמירים. אבל אם לאדם יש לו ספק אם הוא יתפלל, תפילת שמונה עשרה, ספק אולי הוא לא יתפלל. אינו חוזר ומתפלל. למה תפילה זה מדרבנן? ובספק דרבנן הולכים לקולה, אז לכן הוא לא חוזר ומתפלל. רוב הראשונים סוברים שתפילה זה מדרבנן. טוב, ורבי יוחנן אמר, אדם שמסתפק אם הוא יתפלל או לא יתפלל, שיתפלל. למה? ולוואי שיתפלל אדם כל היום כולו. כיוון שזה כל כך חשוב להתפלל, אז אם יש לו ספק אם הוא יתפלל או לא יתפלל, שיחזור ויתפלל. בכל אופן, אנחנו רואים שיש מחלוקת בין רב יהודה לבין דעתו של רבי אלעזר, האם קריאת שמע זה מהתורה ומדי רבנן, ויש פה חידוש אדיר שלפי דעת רב יהודה, קריאת שמע זה מדי רבנן. בשורבך ובקומך זה בדברי תורה. תלמד תורה בלילה, תלמד תורה ביום. טוב, ואמר רב יהודה, אמר שמואל, היה עומד בתפילה, אדם מתפלל תפילת שמונה עשרה, פתאום אולי הוא בדיוק אמר, אתה חונן לאדם דעת, חונן הוא מאיתך, תן לנו חוכמה, קיבל חוכמה. רגע, כבר התפעלתי הבוקר. התפעלתי יותר מוקדם כבר. כבר התפעלתי שמונה עשרה. נזכר שיתפלל, מה הדין? לפחות שישלים את הברכה, שיסיים את השמונה עשרה, לא. פוסק, עוצר באמצע התפילה, ואפילו באמצע ברכה, לא משלים את הברכה. ככה אומר שמואל. שואלת הגמרא, הייני, זה ככה. ואמר רב נחמן, כאבי נאן בי רבא ברבוע, היינו קבוצת תלמידים בביתו של רבא ברבוע, ניצלנו את ההזדמנות, ובאן מיני שאלנו אותו שאלה, מה קורה, אנה בני בי רב, אותם תמדי חכמים שנמצאים בבית המדרש, דתאו, היה להם טעות באמצע התפילה בשבת, ומת כרי דחול, במקום להתפלל את התפילה של שבת, התפעלו את התפילה של יום חול, במקום להגיד אתה קידשת את יום השביעי לשמך וכולי, במקום זה המשיכו אתה חונן לאדם דת. הזכירו של חול בשבת, מהו שיגמרו? האם הם יכולים לסיים לפחות את הברכה של אתה חונן עד ברוך אתה השם חונן הדת? או שיפסיקו באמצע הברכה ויגידו ישר אתה קידשת. ואמר לן, אז רבא ברבו הוא גומרים כל אותה ברכה, הברכה שהם כבר התחילו שיסיימו אותה. אז למה לגבי אדם שנזכר שהוא כבר התפלל שמונה עשרה, אתה אומר שלפי שמואל יעצור אפילו באמצע הברכה? תרצת את הגמרא זה לא דומה. האח יאשתא? שני הדברים האלה וכי הם דומים. האטאם, שבת, שאדם התחיל בטעות את התפילה של חול, גב רבר חיובהו. בשבת, מעיקר הדין היו צריכים להתפלל את כל השמונה עשרה. ורבנן עוד לא אטריחו, רבנן לא רצו להטריח אותו להתפלל את כל השמונה עשרה תפילה הארוכה הזאת. יש לזה כל מיני סיבות. משום כבוד השבת, אמרו לו תתפלל רק שבע ברכות, במקום שמונה עשרה ברכות. אז, אז הברכות של שמונה עשרה, את שימי חול, יש לזה שם תפילה, כי בעיקרון הבן אדם היה מחויב באותן ברכות, רק שפטרו אותו. אז שיסיים לפחות את הברכה. אבל האחה, אדם שנזכר באמצע התפילה, שהוא כבר התפלל. חצה לי לה, אז הוא כבר התפלל, הוא פטור עכשיו מהתפילה. אז אם כן, התפילה שהוא מתפלל עכשיו זה לבת הלל, לכן הוא צריך לעצור באמצע הברכה. ואמר רב יהודה, אמר שמואל, אדם שהתפלל ביחידות, ונכנס לבית הכנסת, ומצא ציבור שמתפללים את התפילה שהוא כבר התפלל. הוא התפלל מנחה בבית, עכשיו בא לבית הכנסת, הוא רואה שהציבור פה מתפלל מתפילת מנחה. עכשיו הוא רוצה להתפלל איתם. אם יכול לחדש בדבר, אם הוא יכול להגיד איזושהי בקשה שהוא לא ביקש עליה, שהוא יתפלל ביחידות, לבקש אותה עכשיו פה בתפילה של ציבור, יחזור ויתפלל עמהם והוא יוסיף את הבקשה הזאת. ואם לאו, אם אין לו מה להוסיף ולהתפלל, אל יחזור ויתפלל, שלא יתפלל איתם, הוא כבר הוא יצא ידי חובה. אז מה רואים מפה? שבן אדם שכבר יתפלל, שלא יחזור להתפלל פעם נוספת. אז שמואל כבר אמר את זה, שמואל אמר, אדם שנמצא באמצע תפילה, והוא נזכר שהוא כבר התפלל, אז שלא ימשיך את התפילה, שיעצור באמצע. אז מה פה החידוש, שאם הוא מוצא ציבור שמתפללים, שלא ילך ויתפלל איתם אם אין לו מה לחדש? אומרת הגמרא, עוד צריך, צריך את שני הדינים האלה. דיאש מינן קמייטה, אם היה נאמר רק הדין הראשון. אדם שבאמצע התפילה נזכר שהוא יתפלל, יתפלל כבר את התפילה הזאת, שיעצור באמצע הברכה. היינו אומרים, האנה אתה יודע מתי הוא צריך להפסיק באמצע התפילה? זה רק שהפעם הראשונה שהתפלל זה היה תפילת ביחיד, ביחידות. ועכשיו הפעם השנייה שהוא מתפלל והוא נזכר שהתפלל כבר, זה גם כן ביחיד. גם הפעם השנייה הוא בא להתפלל ביחידות. או שהתפילה שהתפלל פעם קודמת היה בציבור, וגם עכשיו התפילה שהוא מתפלל זה בציבור. אז שתי התפילות הן באותה דרגה, באותה רמה, כי שניהם זה או ביחיד או בציבור, אז אין מה להתפלל פעם שנייה. לכן הוא מפסיק אפילו באמצע הברכה. אבל אם בפעם הקודמת הבן אדם מתפלל ביחידות, ועכשיו הוא בא ומתפלל בציבור. היינו אומרים שתפילה שאדם מתפלל ביחיד לגבי ציבור לעומת תפילה שאדם מתפלל בציבור, כמאן דלוצל ידע מי, זה נקרא כאילו לא התפלל בכלל. התפלל ביחידות? אולי זה לא נקרא תפילה בכלל לעומת תפילה בציבור. ושיתפלל עכשיו, ויחד, יש לך פה ציבור, תנצל את ההזדמנות, תתפלל תפילה חשובה יותר. גם משמעלן לא. התפללת ביחיד? בסדר, נכון, אי אפשר להשוות תפילה ביחיד ותפילה בציבור. אפשר להגיד שבן אדם הפסיד, הוא התפלל ביחיד, מה אפשר לעשות? אבל להתפלל עוד פעם בציבור? לא. משמעלן שמואל שלא, אם אין לו אפשרות לחדש שום דבר, שלא להתפלל עוד פעם. ויש מין הנחה. אם שמואל היה מחדש רק את הדין השני, שבן אדם שמוצא ציבור מתפללים, והוא אומר אני כבר התפללתי ביחיד. האם יצטרף אליהם פעם שנייה או לא? אומר שמואל, לא, אל תצטרף. הייתי אומר, אם אין לך דרך לחדש פה איזשהו דבר שלא התפללת בפעם הקודמת, כן? משום דלא אתחיל בה. שואל אותי אם להתחיל להתפלל פעם שנייה, התפללת פעם אחת, אל תתחיל להתפלל פעם שנייה. אבל עדיין לא הייתי לומד מזה לגבי האטאם, לגבי הדין הראשון, שאדם כבר התחיל להתפלל, פתאום הוא נזכר רגע כבר התפללתי. אבל אתה כבר באמצע, הייתי אומר... להתחיל בה, היי מה לא, לא, הייתי אומר, התחלת כבר, אל תעצור, תסיים אולי את כל התפילת שמונה עשרה, צריך, לכן שמואל היה צריך לחדש את הדין הראשון גם, לא, תעצור באמצע, התפללת, אל תמשיך, זה ברכה לבטלה. אמר רב הונא, נכנס לבית הכנסת, הוא בא להתפלל, ומצא ציבור שכבר מתפללים שמונה עשרה. והוא נמצא במצב שכבר יכול גם כן להתחיל שמונה עשרה. אבל מה? עוד מעט חזרת השץ, ו... יש דברים שצריך לענות בחזרת השץ. אז, אז ככה, אם יכול להתחיל ולגמור את כל תפילת שמונה עשרה עד שלא יגיע שליח ציבור למודים, למודים דה רבנן, ואז הוא יכול להגיד ביחד עם כולם מודים דה רבנן אחרי שהוא כבר מסיים את השמונה עשרה שלו, אז יתפלל, יתחיל עכשיו להתפלל ויסיים עד שהם יאחזו במודים דה רבנן. ואם לאו, אם הוא רואה שאין לו מספיק זמן כי כבר אוטוטו מתחיל עם חזרת השץ והוא לא יספיק להגיע עד מודים, אז לפי דעתו של רב הונא, אל יתפלל. שלא יתפ תוספות מביא בשם רבינותם, שכשהוא היה מתפלל שמונה עשרה והיה שליח ציבור מגיע למודים דה רבנן והוא באמצע שמונה עשרה, אז הוא היה משתחווה. כי מה העניין פה? שמגיעים למודים דה רבנן שלא ייראה כאילו שכולם משתחווים לפני הקדוש ברוך הוא ומודים והוא היחיד שממשיך שמונה עשרה כאילו זה לא קשור אליו חלילה, זה נראה כמו שתי רשויות. אז לכן רבינותם, אם הוא היה באמצע שמונה עשרה, כשהגיע אך הציבור הגיעו למודיעין דרבנן הוא גם כן היה ככה משתחווה כמו כולם. טוב, רבי יהושע בן לוי אמר, על אותו מקרה, אדם שמגיע לבית הכנסת, כולם עכשיו כבר באמצע שמונה עשרה, והוא רוצה, מתלבט אם הוא יכול להצטרף לשמונה עשרה של הציבור. אם יכול להתחיל שמונה עשרה, ולהספיק עוד לגמור את התפילה של השמונה עשרה עד שלא יגיע שליח ציבור לקדושה, מה שאומרים נטישך ונעריצך. יתפלל, אם הוא יכול להספיק להגיע לפני קדושה. ואם לאו, אם הוא לא יכול להספיק לסיים את התפילה עד שהשליח ציבור יגיע לקדושה, אל יתפלל, שלא יתפלל איתם. מספרים שאחד מהדמו"רים של גור פעם נפגש עם איזה ראש ישיבה. ראש ישיבה אמר לו, אנחנו נותנים לתלמידים שלנו בישיבה ללמוד הרבה שנים תורה, ורק אחרי שממלאים את קרייסם בשעה פוסקים, אנחנו אומרים להם ללכת להתחתן. אמר לו, אבל כתוב בין שמונה עשרה לחופה, בגיל שמונה עשרה כבר צריך לנסות להתחתן. אמר לו, לא, אנחנו מאריכים בשמונה עשרה. אמר לו, אדם שמאריך בשמונה עשרה יכול גם להפסיד קדושה. טוב, שואלת הגמרא, במאי כמיף לגיא? במה נחלקו רב הונא ורבי יהושע בן לוי? זאת אומרת, רב הונא אין לו בעיה, בן אדם התפלל שמונה עשרה. והשליח ציבורי יגיע לקדושה, והוא לא יכול להיות ביחד עם כולם בקדושה. אין לרב הונא עם זה בעיה. כל מה שחשוב לרב הונא, שכשמגיעים למודים יסיים שמונה עשרה. לעומת זאת רבי יהושע בן לוי אומר לא. גם אם כשיגיעו למודים אתה תסיים שמונה עשרה גם כן אל תתחיל. קח בחשבון גם כן את קדושה. אתה צריך לדעת שתסיים את השמונה עשרה בלחש לפני שהם יגיעו לקדושה, כדי שתגיד איתם ביחד. למה לפי רב הונא אין לו את הבעיה עם קדושה הזאת? תרצת הגמרא, אמר סבא רב כשהוא שמתפלל ביחד עם ציבור שלם, אומר קדושה, הוא יכול בעצמו, בתפילה שלו, הוא מגיע אה, מחיי המתים, ישר נגלישך ונריצח, אומר קדושה בעצמו, אפילו אם זה לא ביחד עם כולם. עצם זה שהוא נמצא בבית הכנסת ויש שם מניין, לפי דעתו של רב הונא, הבן אדם יכול להגיד בתפילת יחיד שלו, קדושה. לכן, גם אם הוא לא יסיים את התפילה כששליח ציבור יגיע לקדושה, מה הבעיה? הוא אומר קדושה בתפילת פרטית שלו. ומה צבר רבי יהושע בן נבי חולק על זה, מה פתאום? אין יחיד אומר בתפילה שלו קדושה. מה, זה יפסיד קדושה מצוות עשה ונקדשתי בתוך בני ישראל? <coughs> לא. שיס, שישתד... <coughs> אם הוא יכול להספיק לסיים את תפילת שמונה עשרה עד שיגידו קדושה, שיתפלל איתם ביחד. אבל אם לא, שלא יתחיל בכלל שמונה עשרה, שיגיד קדושה עם כולם. ואחרי זה יתפלל שמונה עשרה. וכן אמר רבא דבר אהבה, מניין שאין היחיד אומר קדושה, בתפילה שלו לבד, שנאמר ונקדשתי בתוך בני ישראל. כל דבר שבקדושה לא יהיה פחות מעשרה יהודים שביחד. מה אם משמע שזה, שתוך בני ישראל הכוונה דווקא עשרה? אולי זה הכוונה כמה, שני אנשים, שלושה אנשים? דתני רבנאי, חכם בשם רבנאי, אחוה דרבי חייא ברבא, זה היה אח שלו רבי חייא ברבא, הוא אומר ככה, לומדים גזירה שווה. עטיה, גזירה שווה בין המילים תוך בין המילה תוך שכתובה פה בתוך בני ישראל, למילה תוך שכתובה לגבי המרגלים שבאו לרגל את ארץ ישראל והוציאו דיבת הארץ רעה בזמן של משה רבנו. כתיב הכה לגבי דבר שבקדושה, שצריך להגיד את זה בתוך בני ישראל, כתוב ונקדשתי בתוך בני ישראל. מה זה תוך? בואו נלמד מהמרגלים. כתיב התם בעניין המרגלים, היבדלו מתוך העדה הזאת. מה להלן? עשרה. כמה מרגלים היו שהיו צריכים להיבדל מהם? הרי משה רבנו שלח בתחילת פרשת שלח 12 מרגלים, כל שבט מרגל. כי שלח מרגל אחד. עכשיו, הלכו לרגל את הארץ, חזרו, התחילו לדבר דברים, או, ארץ אוכלת יושביה, ואיזה דברים דיברו על הארץ, כל העם התחילו לבכות, הלך בלאגן. אמר הקדוש ברוך הוא, ייבדלו מתוך העדה הרעה הזאת, ייבדלו מתוך העדה הזאת. היו שני מרגלים שהם דווקא היו בסדר. מה זה בסדר? צדיקים גמורים היו. יהושע בן נון וכלב בן יפונה. עליהם, לא מד... עליהם התורה לא אומרת תיבדלו מתוך העדה הזאת. מתכוונים רק לעשרה מרגלים האחרים. אז מי זה תוך העדה הזאת? אותם עשרה מרגלים שמהם היו צריכים להיבדל. אז אתה רואה שתוך הכוונה, עשרה ונקדשתי בתוך בני ישראל, כל דבר שבקדושה צריך עשרה. אומרת הגמרא, ודכולי עלמא, יש דבר אחד שגם רב הונא וגם רבי יהושע בן לוי מודים. מיעט מפסק לא פסיק. הם מסכימים עם זה שלא מפסיקים באמצע תפילת לחש, תפילת שמונה עשרה, לא בשביל אמירת קדושה ולא בשביל מודים דה רבנן. היבה אלוהו, מהו להפסיק באמצע שמונה עשרה ליהי שמו הגדול מברך. ואדם באמצע שמונה עשרה בלחש, החזן אומר, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. וכולם אומרים יהי שמי רבם מברך, והוא באמצע שמונה עשרה. האם מותר לו להפסיק באמצע שמונה עשרה להגיד יהי שמי רבם מברך? כי עטר רב דימי, מארץ ישראל הוא הגיע לבבל, אמר שרבי יהודה ורבי שמעון, שניהם תלמידי דרבי יוחנן אמרי, לכל אין מפסיקים, באמצע שמונה עשרה אסור להפסיק בשביל שום דבר שבקדושה, חוץ מן יהי שמו הגדול מברך, שאפילו עוסק במעשה מרכבה. פוסק בשביל לומר יהיה יש מרבם מברך. כל כך זה חשוב לענות יהיה יש מרבם מברך. אז ודאי שמפסיקים באמצע שמונה עשרה ליה יש מרבם. כך סובר רב דימי, ולט הלכת עקבתי. ההלכה היא לא כמותו, אלא גם בשביל יהיה יש מרבם לא מפסיקים באמצע שמונה עשרה. שמונה עשרה זה דבר מאוד חשוב, לא מפסיקים לשום דבר באמצע. טוב, למדנו במשנה אדם שנטמא והוא בעל קרי. אז דברים שהם מהתורה, לפי תנא קמא, מערער בליבו. קריאה שמע מערער בליבו, אבל את הברכות שלפני כן ואחרי כן אפילו לא מערער בליבו, כי זה מדרבנן. ואם הוא אכל, אז ברכה לפני כן שלא יברך אפילו לא בהרהור, ברכת המזון יהרהר. אבל רבי יהודה אומר, מברך לפניהם ולאחריהם, גם את הברכות שלפני קריאת שמע וגם את הברכות של אחרי קריאת שמע, וגם בברכת המזון מברך גם את הברכה שלפני האוכל. שואלת הגמרא, למי אמרא דקסברא ביהודה, בעל קרי מותר בדברי תורה? למה בעל קרי אומר שלא יברך? כי בעל קרי, יש תקנת עזרה שהוא לא ידבר בדברי תורה, אז גם שלא יברך. אז רואים שברכות זה כמו תורה? אז אם רבי יהודה, כמו שתורה אסור לו לבעל קרי ללמוד, לפי דעתם של תנא קמא, ככה גם אסור לו לברך. אז מה, רבי יהודה שמתיר לברך, הוא גם מתיר בדברי תורה, הוא לא מסכים עם התקנה הזאת של עזרא הסופר? ואמר רבי יהושע בן לוי, מניין לבעל קרי שאסור בדברי תורה? מאיפה אנחנו לומדים שאסור לדבר, לדבר, ללמוד תורה? שנאמר, הפסוק אומר, והודעתם לבניך ולבני בניך. תלמד את הבנים שלך תורה, תלמד תורה. וסמיך לי, אחר כך כתוב, יום אשר עמדת וגומר, לפני השם אלוקיך בחורב, בהר סיני. זאת אומרת, מהסמיכות אנחנו דורשים, מה להלן, כמו שבמתן תורה, אומר הקדוש ברוך הוא, שלוש ימים, שימי הגבלה, אל תגשו אלישע. היו נכונים לשלושת ימים, אל תגשו אלישע. למה? כדי שלא יהיה טומאת קרי. זאת אומרת שבקבלת התורה היו צריכים להיות טהורים מהטומאה הזאת. אם כן, מה להלן בעלי קראין אסורים? אף כאן, בהודעתם לבניך ולבני בניך, שזה לימוד התורה, בעלי קראין אסורים. אז רבי יהודה לא מסכים עם הדרשה הזאת? איך הוא מתיר לברך? וכי תהי מה רבי יהודה לא דריש סמוכים. מה, זה שכתוב ועודתם לבניך ולבני בניך, זה שכתוב יום אשרמת לפני ה' אלוקיך בחורב, בגלל שזה כתוב סמוך זה אומר שזה אותו דבר? מה זה קשור? בהר סיני היה אסור לבעלי קריאים, ולימוד תורה מותר כן לבעלי קרים. מי אמר שהוא דורש סמוכים, שבגלל שהם כתובים סמוך, אז לכן חייבים לדרוש שהם שניהם אותו דבר, וגם לימוד תורה יהיה אסור לבעלי קריאים. אולי נגיד שהוא לא דורש סמוכים. אמרת הגמרא בוודאי שהוא דורש. ואמר רבי יוסף, אפילו אם מאן דלא דריש סמוכים בכל התורה, יש מחלוקת האם באמת יש את הדרשה של סמוכים. זה ששני דברים כתובים בתורה סמוכים אחד ליד השני, האם זה אומר שבגלל זה צריך ללמוד אחד מהשני, או לא. יש דעה שאומרת שבכל התורה לא דורשים סמוכים. אבל גם לפי הדעה הזאת, הם מודים שבספר דברים, שנקרא ספר משנה תורה, שם כולם מודים שדורשים סמוכים. שני דברים שכתובים שם הסמוכים אחד ליד השני, לומדים אחד מהשני. והפסוק הזה של ועודדתם לבניך ולבני בניך, כתוב בספר דברים, אז כולם צריכים לדרוש את הדרשה של, של סמוכים שכתובה שם שבעלי קרי אסור בדברי תורה, וגם רבי יהודה צריך לדרוש את הדרשה הזאת. כמו שרבי יוסף אמר, שאפילו זה שדו, שלא דורש סמוכים בכל התורה כולה, במשנה תורה, בספר דברים שנקרא משנה תורה, כן דורשים. מה הראייה דווקא מרבי יהודה בעצמו? דה רבי יהודה לא דריש סמוכים בכל התורה כולה. ובספר משנה תורה, בספר דברים דריש. והגמרא מוכיחה את זה. ובכל התורה כולה, מנהלם דלא דריש. מאיפה אנחנו יודעים שרבי יהודה, זה ששני דברים כתובים סמוכים בתורה, הוא לא דורש שבשביל זה אה, נדמה את הדינים שלהם. דתניא. בן עזאי אומר. נאמר מכשפה. לא תחיה. איש או אישה שעוסקים בכישוף, בכוחות טומאה, צריך להרוג אותם. איך? איזה מיתה? סקילה, שריפה, איזה מיתה? לא כתוב. ונאמר, אבל סמוך, אם דורשים סמוכים הרי, כתוב בסמוך, כל שוכב עם בהמה, מוט יומט. באיזה מיתה? סקילה. שם כתוב שזה מיתת סקילה. לומדים את זה בגזירה שווה ממסית, אדם שמסית אנשים לעבודה זרה, במסכת סנהדרין. טוב, אז אם כן, לומדים ככה, מהסמוכים לומדים ככה. סמכו עניין לא. למה התורה כותבת בסמיכות את העניין של שוכב עם בהימה לעניין של מכשפה? לומר, מה שוכב עם בהימה, המיטה שלו בסקילה? אף מכשפה נמי, המיטה שלה בסקילה. ככה אומר בן בנאזי, הוא דורש סמוכים בן בנאזי. אמר לי רבי יהודה, אותו רבי יהודה שאנחנו עכשיו דנים בו האם הוא דורש סמוכים או לא, מה, וכי מפני שסמכו עניין לו, בגלל שהתורה מסמיכה בין מכשפה לבין שוכב עם בהימה, נוציא לזה לסקילה? נחייב את המכשפה בחיוב מיתה של סקילה? אני מסכים איתך, באמת היא חייבת סקילה. אבל בגלל סיבה אחרת, לא בגלל סמוכים, כי אני לא דורש סמוכים בכל התורה כולה. מפה יש ראייה שרבי יהודה לא דורש סמוכים בכל התורה כולה. אבל מאיפה בכל אופן רבי יהודה ידע באיזה מיטה צריכים להרוג את המכשפה הזאת? אלא, לומדים את זה מאוב וידעוני. התורה אומרת, מכשפה לא תחייב. מה זה מכשפה? כל סוגי כישוף. עוב וידעוני זה גם כן שני דברים של כישוף. עוב זה דרך מסוימת לתקשר עם מתים, עדעוני זה גם כן לקחת עצם של בעל חיים שנקרא ידוע, לשים בפה, גם כן סוג של כישוף. אז בכלל כל המכשפים היו, זה ברור שחייבים איתה, כתוב מכשפה לא תחיו, זה הכוונה גם איש, הם חי... ישבה כתוב אישה לאיש לכל הנשים שבתורה. אז אם כן זה ברור שאו ועידוני חייבים איתה, מדין מכשפה. אבל בכל זאת, ולמה יצאו שיש פסוק במפורש שאו ועידוני חייבים איתה? כתוב, ואיש או אישה כי יהיה בהם אוב או עידוני. מות יומתו, באבן ירגמו אותם. שמע, למה אתה צריך לכתוב אוב ועידוני באופן מיוחד שהם חייבים סקילה, חייבים איתה? אחת מהעמידות שהתורה נדרשת בהם כל דבר שהיה בכלל. דבר שהיה בחלק מהכלל. עובי עדוני הם בכלל כל המחשבים. ויצא מן הכלל. ומלמדים אותו, ומלמדים בו דברים מיוחדים. כמו פה, האוב העדוני יצא מן הכלל של המחשבים, ולומדים בו שהחיוב שלו בא ונרגמו אותם. החיוב מיתה זה בסקילה. לא ללמד על עצמו יצא. הוא לא בא ללמד רק על האוב העדוני. אלא ללמד על הכלל כולו יצא, על כל המחשבים, איזה מיטה של כל המכשפים, כמו המיטה של הווה עידוני, בסקילה. לומר לך, מה הווה עידוני בסקילה, אף מכשפה בסקילה. בגלל שמכשפה כתובה בסמוך לשוכב עם בהימה, אז נגיד שהחיוב יהיה בסקילה? אני לא דורש סמוכים בכל התורה כולה. אז אמרנו אבל שבכל זאת רבי יהודה מודה שבספר משנה תורה, בספר דברים, כן דורשים סמוכים. מה הראייה? ובמשנה תורה מנהלן דדריש, מאיפה אנחנו יודעים שרבי יהודה כן דורש סמוכים שם? דתניא ברייתא. רבי אליעזר אומר, אדם אסור לו להתחתן עם אשת אביו. אפילו אם נאמר אביו התחתן עם אישה אחרת, חוץ מעם האמא שלו. כלומר היה בן אדם, התחתן עם אישה, נולד לו בן. אחרי זה הלך, התגרש, התאלמן, התחתן עם אישה אחרת. הבן מהאישה הקודמת אסור לו להתחתן עם אשת אביו בשום אופן. וגם לאבא אסור להתחתן עם אשת בנו, גם אם היא כבר לא נשואה לו. בכל זאת, אומר רבי אליעזר, אדם רשע שאנס או פיתה אז אותה אישה האנוסה או המפותה לא נחשבת אשת אביו לכן נושא אדם אנוסת אביו ומפותת אביו הבן אדם יהיה מות... לבן יהיה מותר להתחתן עם אותה אישה זה לא נקרא אשת אביו וכן אם הבן הוא חלילה היה רשע והוא אנס או פיתה אז זה לא נקרא אשת הבן, אשת בנו, אלא מותר לאבא לה להתחתן עם האישה הזאת. אדם נושא אנוסת בנו ומפותת בנו. זה דעתו של רבי אליעזר. רבי יהודה אוסר באנוסת אביו ומפותת אביו. לגבי בן, הוא לא חולק, אבל לגבי אבא, האנוסה או המפותה של אביו, אסור לבן להתחתן איתה. למה לא? זה הרי לא אשתו, הוא לא, הוא לא התחתן איתה. אז זה לא אשת אביב. מאיפה לומדים את זה? ואמר רב גידל אמר רב, מה איתה עמד הרב יהודה? דכתיב, לא ייקח איש את אשת אביב. טוב, אשת אביב, בטוח שאסור אדם יתחתן איתה, אפילו אחרי שהתגרשה התגרשה וכולי. אבל הפסוק מוסיף, ולא יגלה כנף אביב. מה זה כנף אביב? זאת אומרת, בגד של אביב. אבל הוא דורש. כנף שראה אביו לא יגלה. ובלשון נקייה התורה קוראת לאנוסת או מפותעת אביו, התורה קוראת לזה כאילו בגד שראה את ערוות אביו. לא יגלה. שואלת הגמרא, מי אמר שזה הכוונה באנוסה? אולי זה מדובר בנשואה. וממה ידבר באנוסת אביו כתיב? אומרת הגמרא, דסמיך ליה. דורשים את זה מסמוכים, מי? רבי יהודה, זה כתוב במשנה תורה, שם הוא דורש סמוכים. מה סמיך לי? הפסוק אומר, בהמשך, ונתן האיש השוכב עימה, מה הקנס שצריך לתת על זה שהוא עשה אונס ומפתה? כתוב שמה. אז מזה שמדובר בהמשך עניין של אונס ומפתה, אז אנחנו מבינים גם שמה שכתוב לא, י... לא יגלה כנף אביו, זה גם הנוסת ומפותת אביו. אם כן רואה מפה, שאותו רבי יהודה שבכל התורה כולה לא דורש סמוכים, בספר משנת תורה, בספר דברים, הוא כן דורש סמוכים. אז אם כן, הדרשה שמשם אנחנו לומדים, שבעל קרי אסור בדברי תורה, לומדים את זה בסמ... מסמוכים בספר משנת תורה. אז רבי יהודה כן צריך לדרוש את הדרשה הזאת. אז למה רבי יהודה מתיר לברך לפני קריאת שמע ואחרי קריאת שמע, וגם בברכת המזון הוא מתיר לברך גם לפני האוכל? תרץ את הגמרא, אמת. רבי יהודה באמת דורש סמוכים בספר דברים. וגם את הסמוכים פה. של וודאתם לבניך, יום אשר מעת לפני השם אלוקיך בחורה, והוא באמת דורש, אבל לא לעניין לאסור על בעל קרי ללימוד תורה. עמרי אין, נכון, במשנה תורה הדריש, רבי יהודה באמת כן דורש סמוכים בספר דברים, ספר משנה תורה, אבל, והנה סמוכים מבאה אל הילי, יידך דרבי יהושע בן לוי, הוא דורש מזה את הדרשה השנייה שדורש רבי יהושע בן לוי, מזה שהם סמוכים. למה רבי יהושע בן לוי? כל המלמד לבנות תורה. אדם שמלמד תורה על לבנים שלו, מעלה עליו הכתוב כאילו קיבלה מהר סיני, מהר חורב. יש מפרשים את זה על הבן, שהבן שלומד תורה מאביו זה כאילו שהוא קיבל את זה מהר סיני. יש מפרשים על האבא בעצמו, שהוא זוכה עכשיו לקניין מיוחד בתורה, כאילו הוא בעצמו קיבל את התורה בהר סיני. מאיפה לומדים את זה? שנאמר, והודעתם לבניך ולבני בניך. תלמד את התורה, לבנים, לנכדים. וכתיב בת ראה יום אשר עמדת לפני ה' אלוקיך, בחורב. אז זה חשוב כאילו עמדת בהר סיני וקיבלת את התורה. שואלת הגמרא, וכי ייתכן שרבי יהודה סובר שבעל קרי מותר ללמוד תורה בלי טבילה? הוא לא סובר את התקנה של עזרה שצריכים בשביל דברי תורה לטבול מקרי? הרי המשנה האחרונה בפרק שלנו, פרק משם עיטו. כתוב שם, זב שראה קרי. לא צריכים להיכנס לכל הפרטים של זב, לכל הפרטים של קרי, כי כאן כל מה שנוגע זה האם הוא יכול לקרוא קריאת שמע וברכותיה או ברכות אחרות או לא. אז נגיד רק מה שנוגע לכאן. זב זה טומאה שנטמאים שבעה ימים. שראה קרי. עכשיו, קרי זה טומאה שנטהרים ממנה באותו ערב. אדם טובל באותו יום, הוא נטהר בערב. עכשיו, כאן הנידון הוא, האם אותו זב שנטמע בטומאת קרי, גם עליו נאמר שהוא צריך טבילה בשביל לעסוק בתורה, או לא. אותו דבר, ונידה שהיא נטמעת לשבעה ימים, שבאמצע השבעה ימים פלטה שכבת זרע, שזה מטמא אותה כמו קרי גם. המשמשת, שזה מטמא אותה כמו בעלת קרי, וראתה דם, ועכשיו היא נטמעה לשבעה ימים. כל אלה, לפי דעת, תנא קמא, צריכים טבילה. בשביל דברי תורה, הם צריכים טבילה. אפילו שהטבילה הזאת לא תתאר אותם לגמרי מהטומאה שלהם, כי הרי יש להם טומאה של שבעה ימים. בכל זאת, תקנו חכמים טבילה, כמו התקנה של עזרא. ורבי יהודה פותר. למה? אנחנו מבינים עכשיו, כי בכל מקרה, הטומאה לא, ת... לא תצא מהם, כי כבר הם נטמעו בטומאה של זיווה. מדייקת את הגמרא, אתה רואה שרבי יהודה נכנס פה לפרטים, דהיינו, הוא פטור מטבילה, כי כבר ממילא הוא טמא שבעה ימים. לאיזה טבילה בעצם אנחנו מדברים? בשביל לעסוק בתורה. רגע, רבי יהודה, אתה נכנס פה לעניין? אנחנו הבנו שאתה סובר שאפשר בדברי תורה גם אדם שלא טבל. אתה לא סובר את הדין הזה שבשביל דברי תורה צריך לטבול. אז מה אתה פותר דווקא במקרה של... טומאה של שבעה ימים, בשביל זה אל תטבול בגלל הקרי. עד כאן לא פתר רבי יהודה, אלא בזהב, שכבר טמא שבעה ימים, שראה קרי, טוב, די מעיקר עליו בר טבילה הוא, כי כשהוא ראה את הקרי הוא לא יכול לטבול היום, בגלל שממילא נשאר טמא עד סוף השבעה ימים. אבל בעל קרי גריידא, אם סתם אדם שנטמא בקרי, מחייב, רבי יהודה יסבור שהוא כן יצטרך לטבול. רגע, אתה רבי יהודה? הרי אמרנו שלפי דעתך, בעל קרי בכלל לא צריך טבילה לדברי תורה. וכי תימא הוא הדין דאפילו בעל קרי גרייד הנמי פתר רבי יהודה. מה תרצה לתרץ? שבאמת רבי יהודה זה שהוא פותר, הוא פותר תמיד. כל בעל קרי הוא פותר מטבילה בשביל דברי תורה. אה, ah, והיידקא מפלגי בזב שראה קרי. למה הוא לא אומר כל קרי לא צריך טבילה בכלל בשביל דברי תורה? למה הוא צריך להיכנס פה לפרטים שאדם כבר טמא שבעה ימים ואז הוא ראה קרי? תאמר אולי זה לודיעכה לא כוחנדר רבנן. שאף על פי שהוא כבר טמא בטומאה, בכל זאת אומרים הבנן, הוא טמא הרי שבעה ימים, בכל זאת אומרים הבנן, שמע, בשביל הקרי שיטבול לדברי תורה. אם כן, אימא סייפא. זה באמת אני יכול לקבל, לקבל שזהב, שראה הקרי, אומרים רבנן, שמע, נכון שהטומאת קרי הגיעה פה באמצע טומאה של שבעה ימים, וגם אם תטבול, גם אם לא תטבול, עדיין יישאר הטומאה עד שיסתיימו השבעה ימים. בכל זאת, עזרא הסופר תיקן טבילה לבעלי קריאין לדברי תורה, תטבול. אז זה מובן. אבל עם הספר, עכשיו תגיד לי את המקרה השלישי במשנה. אנחנו צריכים לשים לב, יש את מקרה אחד, יש אופן אחד, שזה בעצם שני המקרים הראשונים, שכבר היה טומאה, הבן אדם כבר היה טמא בטומאה של שבעה ימים, באמצע השבעה ימים הוא נטמע בקרי. עכשיו, בגלל שבשבעה ימים האלה הוא והמקווה לא קשורים בכלל, כי שבעה ימים האלה גם אם הוא יטבול אלף פעם הוא יישאר טמא. אז יש סברה לומר, בסדר, נטמעה טומאת קרי, עזוב, שלא יטבול. למה? הוא, הוא לא מחויב בטבילה בכלל בשבעה ימים האלה. כי זה לא יעזור. בגלל שהוא ממד את יטמא. אז אתה אומר, לא, בכל זאת רבנן אומרים, לא, שיטבול בשביל קריו. המקרה השלישי לעומת זאת, פה זה חידוש פחות גדול. למה? מדובר פה על המשמשת, שהיא כבר נטמעה בקרי ולכן היא התחייבה בטבילה. אחר כך נטמעה טומאה של שבעה ימים. את יכולה לומר... שמע, ברור שהיא צריכה לטבול. למה? כי מה זה קשור מה שהיה אחר כך אטומה של שבעה ימים? זה שהיא נטמעה בקרי בהתחלה, על זה היא חייבת טבילה בנפרד. זה שאחר כך יש לה אטומה של שבעה ימים, תטפל בזה בהמשך. אז הסברה יותר אומרת שלפי רבנן ודאי שפה יהיה חייב. אז אין פה שום חידוש במקרה השלישי, לפי דעת רבנן, לכאורה. אז אם כן, אימה סייפה, אומרת הגמרא. בואו נראה עכשיו את המקרה השלישי במשנה. המשמשת ורעתה דם. זה שהיא משמשת, היא נטמאת בטומאת קרי, אז היא חייבת טבעה טבילה, לכאורה. ואחר כך היא ראתה דם שנטמאת על ידי זה שבעה ימים. צריכה טבילה בשביל הקרי. למען קטן היא בשביל מי יש חידוש במקרה השלישי הזה? אילה אימה לרבנן, לפי דעת רבנן אין פה שום חידוש. פשיטא, ברור. הרי אשתא, כמו שהסברנו, הוא מה זב של רעה קרי, באמצע, באמצע ימי זיווה, שהוא ממיק ולא קשור בכלל. הוא טמא שבעה ימים, כמה שיטבול הוא יישאר טמא, אבל הוא ראה קרי באמצע שבעה ימים, אומרים רבנן, שמע, הוא צריך לטבול. מעיקר עליו בר טבילה, כשהוא ראה את הקר הוא לא היה שייך בטבילה. בכל זאת מחי ורבנן, שיטבול בשביל הקרי. רגע, מה זה יעזור? הוא שבעה ימים עכשיו טמא, מה עוזר ביום רביעי, ביום שלישי? מה זה יעזור שהוא עכשיו יטבול בשביל הקרי? זה לא מתאר אותו. לא, בשביל דברי תורה צריך לטבול, בשביל שילמד באימה, באירה וברטט ובזיע. בסדר? אבל אם כן, פה זה לא חידוש כבר. המשמשת שהתחייבה כבר טבילה בגלל הקרי, וראתה אחרי זה דם, ומעיקר הבת טבילה היא בעצם זה שמשמשת כבר מחויבת בטבילה של הקרי. לא כל שכן, שהיא תהיה חייבת לטבול. ודאי, אז זה לא נאמר בשביל רבנן, אלא בשביל מי נאמר החלק הזה של המשנה? לחדש לפי רבי יהודה, שהוא אומר ש... מה חייב אליו רבי יהודה? חייב, חייב להיות שהחידוש הוא לפי דעת רבי יהודה. אז מה תגיד? שאם רבי יהודה סובר שבכלל אין, אין כזה מושג טבילה לבעלי קרי, לא, בעל קרי לא צריך בכלל טבילה לדברי תורה, אז מה... למה, ש... למה משמשת וראתה אחי זה דם צריכה לטבול בשביל זה שהיא, משם... שהיא הייתה בעלת קרי? הרי שום בעל קרי לא מחויב בטבילה, אלא מה חייבים להגיד? אלא לאו רבי יהודה היא. חייב להיות שהחידוש של המשנה פה, של זאת, של זאת שמשמשת, שנטמעה בקרי, ואחר כך נטמעה בשבעה ימים, שהיא חייבת טבילה הקרי. זה הולך לפי דעתו של רבי יהודה, ודווקא קטעני לה, ודווקא יש פה במשנה את החידוש הזה, את המקרה של משמשת, ואז היא כבר נטמעה בקרי, וראתה נידע, ועכשיו היא טמעה שבעה ימים. ועל זה אומר רבי יהודה אינה צריכה טבילה, כי בלאו הכי טמאה. אבל אם היא לא הייתה בלאו הכי טמאה, עצם זה של טומאת קרי חייבים טבילה, אם אין טומאה אחרת. אבל בעל קרי גריידה מחייב. אז אם כן רואים שרבי יהודה סובר, שכן צריך טבילה לדברי תורה בבעל קרי. נו, אז למה במשנה הוא אומר שאפשר לברך בריקות קריאת שמע? מה שונה ברכות קריאת שמע מלימוד תורה? כמו שלימוד תורה בעל קרי לא יכול ללמוד, אז ככה גם ברכות קריאת שמע הוא לא יכול לקרוא. מתרץ את הגמרא. באמת רבי יהודה אוסר בעל קרי בדברי תורה. אז למה במשנה הוא מתיר לברך? לא בפה. לא תימה מברך בפה, אלא מהרהר. הוא מהרהר במחשבתו, בליבו, את, הבר... את הנוסח של הברכות של קריאת שמע. כי באמת הוא אסור בדברי תורה. שואלת הגמרא, מה פתאום? ומייטלי לרבי יהודה הרהור, ורבי יהודה סובר שרק מותר לו להרהר ולא לברך בפירוש בפה שלו את הברכות של קריאת שמע. רבי יהודה סובר שבפה הוא מברך ברכות קריאת שמע. הנה אני אוכל לחברה איתה מפורשת. והתניא, פה קודם כל מביאים את דבריו של רבי מאיר. בעל קרי שאין לו מים לטבול, ולכן הוא לא יכול לטער מהתומת קרי. אבל עכשיו צריך לקרוא קריאת שמע. בסדר, קורא קריאת שמע, אפילו בפה, אומר את המילים. ואינו מברך. את ברכות קריאת שמע אסור לו להגיד בפה. לא לפניה ולא לאחריה, לא הברכות שלפני, קריאת שמע ולא של אחריה. ואם הוא רוצה לאכול, ואוכל פיתו, הוא מברך ברכת המזון לאחריה, שזה מהתורה. ואינו מברך לפניה ברכת המוציא, כי זה רק מדרבנן, אבל מערהר את הברכה, הוא יכול לערהר בליבו. ואינו מוציא את המילים בשפתיו, דברי רבי מאיר. רבי יהודה אומר, בין כך ובין כך, בין ברכות קריאת שמע. ובין ברכות לפני האוכל, ברכה לפני האוכל, כל שקיים ברכת המזון, מוציא בשפתיו, מותר לו להגיד בפה את המילים של הברכות האלה. אז אם כן, אם רבי יהודה סובר שיש טומאה של קרי לדברי תורה, ואסור לבעל קרי ללמוד תורה, איך מותר לו לברך ברכות קריאת שמע? מתרצת הגמרא, וזה התירוץ של המסקנה. רבי יהודה סובר שנכון, בעל קרי אסור בדברי תורה, אבל יש דברי תורה שמותר לו. דברי דרך ארץ, יש מסכת שנקראת מסכת דרך ארץ, יש כל מיני דברים שזה נקרא דיני, ענייני דרך ארץ, שזה מותר אפילו לבעל קרי ללמוד. כמו שבדף הבא, הגמרא תביא את הדעה שלו בין כל הדעות. מה מותר ללמוד לבעל קרי. ואמר נחמן בר יצחק, זה שבאמת מותר לבעל קרי לברך את ברכות קריאת שמע, באמת... בעל קרי כן צריך טבילה לפי רבי יהודה בשביל דברי תורה, אבל את הברכות האלה עשן רבי יהודה כהלכות דרך ארץ. וכמו שרבי יהודה סובר שהלכות דרך ארץ מותר לבעל קרי ללמוד בלי טבילה, כך גם ברכות קריאת שמע מותר לבעל קרי לברך בלי קריאת שמע. עד כאן דף כ"א.